שלום לכולם, וברוכים הבאים לחלק השני של ההרצאות של השבוע השישי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק. אז בשבוע הקודם אנחנו דיברנו על המודול הראשון שנעבור בקורס הזה, והוא היה ה-full header. אמרנו גם שהשבוע נעבור על מודול נוסף שנקרא מולטיפלקסר או מרבב בעברית. אז בואו נדבר על מולטיפלקסר. ככה כותבים מולטיפלקסר, שוב בעברית זה מרבב. ומה המרבב עושה? אז המרבב הוא רכיב, בעצם מעגל צירופי, כן? שבורר מידע בינארי מבין אחת הכניסות שלו. הרכיב הזה מורכב מ-2 בחזקת n כניסות, קוראים להם כניסות מידע, i, input, כן? מסמנים את זה בתור מוקס 2 בחזקת n חלק ל-1, זה אומר 2 בחזקת n הופך להיות 1, ככה פשוט מסמנים מוקס, בסדר? והוא לוקח אחת מהכניסות שיש לו, 2 בחזקת n כניסות, ומחבר אותה למוצא, מעביר אותה למוצא. עכשיו, איך הוא יודע איזה כניסה להעביר בדיוק? על ידי כניסות הבחירה, ה-n. לפעמים קוראים לזה כניסת הכתובות, כן? כי זה איזה כתובת לבחור מהכניסות שלו, כן? מהמידע שלו ולהוציא. בסך הכל יש לרכיב הזה 2 בחזקת n כניסות, שזה המידע, פלוס n כניסות בחירה, ומוצא בודד. עוד מעט נתחיל לדבר על הרכיבים האלה, נראה איך הם בנויים. אבל למה צריכים רכיבים כאלה? אז הרעיון ברכיבים האלה הוא, השימוש בהם הוא די רחב. משתמשים בו הרבה, גם במחשבים שלנו היום, בטלפונים שלנו, הניידים, לניהול כתובות וגישה למערכי זיכרון. שיש לנו זיכרון בתוך הטלפון, משתמשים במולטיפלקסרים בשביל לגשת לזיכרון הזה, לעבודה השוטפת של המעבד. אנחנו נראה את זה בהמשך כשנדבר על מערכי זיכרון בהרצאה 11, אם אני לא טועה. משתמשים בו גם בשידור רשתות על ידי תזמון וניתוב של אינפורמציה. לא כל כך נדבר על זה בקורס הזה, אבל תדעו שהוא רכיב מאוד נפוץ גם שם. ועוד משהו, זה אפשר להשתמש במולטיפלקסר, לממש איזה מעגל צירופי שבא לי. זה ממש כמו איזשהו מיני מעבד לעניים במרכאות, כי אם אני יכול לקחת רכיב ולממש בעזרת הרכיב הזה כל פונקציה בוליאנית שאני רוצה, אז בעצם יש לי איזשהו מעבד קטן, כי אני יכול לעשות איתו כל מה שאני רוצה. הרי מעבד זה בעצם פונקציה בוליאנית ענקית, נורא מסובכת, ספציפית גם עם זיכרון שאנחנו לא יודעים איך לעשות את זה, נדע את זה עוד 2 הרצאות, אבל כרגע אין לנו זיכרון, אז אין לנו בעיות כאלה, אין לנו זיכרון, כן יופי, אין לנו רכיבים ששומרים זיכרון ולכן אין לנו בעיות כאלה, וכל מעגל בלי זיכרון אני יכול לממש על ידי מולטיפלקסר. אז בואו נמשיך ונראה את הרכיב עצמו. זאת דוגמה למולטיפלקסר 4 ל-1. איך אני יודע שזה 4 ל-1? יש לי 4 כניסות מידע, i0, input 0, i1, input 1, i2, input 2 ו-i3, input 3. יש לי מוצא אחד, שזה f, ויהיו לי 2 כניסות בחירה, 2 כתובות, s1 ו-s2. איך אני יודע שכאן יהיו לי דווקא 2? הכל מתחיל מכאן, אם יש לי כאן 4, נכון? אז זה אומר 2 בחזקת n שווה ל-4. אז ה-n עצמו הוא 2, כן? זה כאילו לוג 2, לוג בבסיס 2 של הדבר הזה, תמיד ייתן לי את ה-s'ים שלי, את כניסות הבחירה. תמיד יש קשר ביניהם. כן? ל-4 יהיה תמיד 2. זאת הדוגמה למולטיפלקסר. איך זה עובד? אם ל-s'ים שלי, לכתובות, נכנס 0, 0, במקרה הזה s2 זה מדמה את ה-MSB, ו-s1 את ה-LSB. אז אם נכנס לי 0, 0, אני מחבר ל-F את הכניסה במקום ה-0, ה-I0, כן, 0, 0. אם יש לי ב-S2, S1, 0, 1, אז אני אוציא את I1. אם יש לי את 1, 0, אני אוציא את I2, ואם יש לי את 1, 1, אני אוציא את I3 ל-F. בסדר? זה מה שהרכיב עושה. לפי מה שאני מכניס לו כאן, לפי מה שאני אומר לו, קח עכשיו את ה-I1 ותעביר ל-F, קח עכשיו את I2 ותעביר ל-F. הוא פשוט מחבר את F לכל אחד מהעין, בהתאם למה שיש ב-S1 ו-2. בואו נראה איך מממשים את זה. אז ככה, זאת הטבלת אמת שלנו, נכון?
שימו לב שכאן f הוא לא 0 או 1, אלא i 0 או i 1, אבל אין בעיה להתייחס לזה. אנחנו פשוט עושים ככה. אם אנחנו במין טרם 0, זאת אומרת בשורה הזאת בטבלה, כן? אז f יהיה i1. אני לא יודע אם זה 1 או 0, אבל אני יודע ש-f יהיה i1. אם אנחנו בשורה הזאת בטבלה, אז f צריך להיות, סליחה, i0 זה צריך להיות כאן, f יהיה i0, כן? אם אנחנו בשורה הזו בטבלה, 0 ו-1, אני לא יודע מה f צריך להיות כאן, אבל אני יודע שהוא יהיה i1, אז אני מכפיל את זה ב-i1. נכון, אני מזכיר לכם שיש לנו את המינטרמים, כל מינטרם תהיה רק אופציה אחת של S1 ו-S2, שעבורו השורה בטבלת האמת באמת תקרה, וכל שאר הקומבינציות של S1 ו-S2, אותו מינטרם יהיה 0. ולכן רק כאשר M0 הוא 1, זאת אומרת רק כאשר S1 הוא 0 ו-S2 הוא 0, רק אז אנחנו נקבל את השורה הזו בטבלה, ואז אם F הוא I0 שווה ל-0 נקבל 0, ואם F הוא I0 שווה ל-1 נקבל 1. בסדר, זאת המשמעות של הכפל כאן. אותו דבר עם M1, M2 ו-M3, עם I1, I2 ו-I3. בסדר? אז אם נכתוב ממש את הביטוי, נקבל את הביטוי הזה. עכשיו, שוב, אני מזכיר קומבינציה של S1 ו-S2, לא משנה אם הם 0 או 1, תמיד רק ביטוי אחד כזה, רק או הביטוי הזה, או הביטוי הזה, או הביטוי הזה, או הביטוי הזה, יהיו 1, וכל שאר הביטויים יהיו אפסים. עבור הביטוי שיהיה 1, נגיד שזה במקרה הזה עכשיו, הביטוי הזה 2, S1 גג, כשזה יהיה שווה ל-1, אם I2 הוא 1, אז באמת זה יישאר 1, ואם I2 הוא 0, זה יהיה 0. ואז ככה אנחנו מקבלים את F שווה ל-I2 במקרה הזה. ככה הכתובות גורמות לברירה הזאת, כן, המרבב מהמילה בורר. אוקיי, אז בואו נמשיך. ככה מממשים את זה, נכון? זה לא מסובך לממש את זה. יש לי פה רק מכפלות, כן, זה SOP. ואפשר גם תמיד לדעת מה יהיה ה-fan-in ומה יהיו הרמות. אז ה-fan-in תמיד יהיה המקסימלי במעגל 2 בחזקת n, נכון? למה? כי אני בסוף צריך לברור מכל אחת מהכניסות מידע שלי. אם יש לי 4 כניסות מידע, כן, אז הסכום הזה יהיה עם 4 איברים. אם יהיו לי 16, הסכום הזה יהיה עם 16 איברים, נכון? במקרה הזה של 4, הסכום הזה צריך להכיל גם משהו שיגיד אם I0 יהיה או לא, משהו מינטרם שיגיד אם I1 יהיה או לא, מינטרם שיגיד אם I2 יהיה או לא, ומינטרם שיגיד אם I3 יהיה או לא. לכן אני צריך עבור 4 כתובות, I0, I1, I2, I3, סכום של 4 איברים, והאור האחרון תמיד יהיה עם כמות האיברים כמו מספר הכניסות שלי, לא כתובות, סליחה, הכניסות שלי, מספר הכניסות שלי, זה תמיד 2 בחזקת n. עכשיו, בנוסף אני אצטרך שערי end, שבשערי end האלה יהיה לי תמיד n פלוס 1 כניסות, ה-fan-in יהיה n פלוס 1. למה? n, אני מזכיר, זה מספר הכתובות שלי. נכון? במקרה הזה 2, יש לי את S1 ואת S0. אז אם יש לי שתי כתובות, S1 ו-S0, אני אצטרך שכל שער n יקבל את שתי הכתובות האלה, כי n שולטות אם זה 0 או 1, זה המינטרמים שלי. אבל בנוסף אני צריך גם את המכפלה ב-i, בכניסה הרלוונטית. לכן, אם יש לי n, כן, יש לי n כתובות, n כניסות של כתובות, שזה S1 ו-S2, אז ה-fan-in של כל אחד מהשערים האלה יהיה אותו n פלוס 1, כי לכל אחד מהשערים האלה תמיד בנוסף לכתובות ייכנס ה-i או הכניסה הרלוונטית. בסדר? ותמיד לכל מולטיפלקסר אלו יהיו חוקים של ה-fan-in'ים. אני יודע מראש איזה fan-in'ים אני צריך. מבחינת ההשעיה, כן? ההשעיה של כל מולטיפלקסר היא תמיד 2, אם לא סופרים את הנוטים, כן, יש לי את השער הזה ואת השער הזה, אלה כל המסלולים שלי. אם אני כן סופר את הנוט, אז יהיו לי מסלולים עם עוד שער נוט, ואז ההשעיה תהיה 3. השעיות של שער, כן? אם השערים הם לא באותו השעיה, אז יהיה טיפי של זה ועוד טיפי של זה ועוד טיפי של זה אם אני סופר אותו. שהיא השעיה לא רעה בכלל לרכיבים שמתנפחים והם מאוד מאוד גדולים. 4 על 1 זה לא מאוד גדול, אבל אם יהיה לי מוקס נגיד של 64 על 1, אז זה השעיה מאוד מהירה.
כמובן שאז הרכיב מתנפח ומתנפח, כן? כי יהיו לי יותר ויותר שערים והפן אין יהיה ענק. ומוק של 64 על 1 יהיה לי פה פן אין של 64, שזה המון. אז באמת, איך נבנה מוקסים גדולים יותר? 8 על 1 או 16 על 1 או 2 חזקת n על 1 כשn הולך וגדל. אז כמו שאמרתי לפני רגע, אפשר תמיד לבנות את זה ממש בצורה ישירה, וזה יתנהג אותו דבר, פשוט הפנין יהיה מאוד מאוד גדול, ולפעמים פנין גדול זה מאוד בעייתי. אפשרות אחרת היא לבנות מוקס גדול כרצוננו, על ידי מספר מוקסים של 2 לחלק ל-1, בצורה רקורסיבית. עכשיו, מוקס של 2 לחלק ל-1 זה המוקס הכי פשוט, נכון? הוא יותר פשוט ממוקס של 4 ל-1, הוא נראה ככה. יש לנו כתובת אחת, S0, 0 או 1, והיא בוררת בין I0 ל-I1. אז באותה שיטה של המינטרמים שלנו, M0 כפול I1 ועוד M1 כפול I1. סליחה, M0 כפול I0 ועוד M1 כפול I1. זה אומר S1 גג כפול I0 ועוד S1 כפול I1. בסדר? וכמו שאמרנו לפי החוקים, יש לנו כאן שער אור עם פן אין של 2, נכון? כי 2 בחזקת n זה 2, ובמקרה הזה יש לנו שערי AND גם עם פן אין של 2, בגלל שזה 1 ועוד 1, כן. 2 בחזקת n זה 2 בחזקת 1, אז זה יהיה 2 עבור 2 בחזקת n, ו-n שווה ל-1, אז n ועוד 1 יהיה 2 עבור הפן אין של שערי n שלי. ובעזרת השער הזה, אני יכול ליצור בצורה רקורסיבית איזה מוקס גדול שאני רוצה. כמובן שזה יגיע על חשבון ההשעיה. בסדר? אין ברירה, אין ארוחות חינם. ככל שאני בונה מוקס גדול יותר בשיטה רקורסיבית כזאת, הפן אין שלי יישאר אותו דבר תמיד, אבל ההשעיה תלך ותגדל ככל שהמוקס יגדל. בואו נראה איך מממשים את זה על הלוח. בניית מוקס 4 ל-1 בעזרת מוקסים של 2 ל-1. הבנייה היא בצורה רקורסיבית. אני מתחיל בלרשום שני מוקסים של 2 ל-1. למוקס העליון אני מכניס את I0 ואת I1 בתור הכניסות. למוקס התחתון אני מכניס את I2 ו-I3 בתור הכניסות. אני מזכיר למוקס 4 ל-1 יש 4 כניסות. ויש את הכתובת S1, זה ה-LSB של הכתובות. אותן אני מכניס בתור הכתובת למוקסים. למוקס 2 ל-1 יש רק כניסה אחת בתור כתובת, אני מכניס את S1. את המוצאים J0 ו-J1 של הדבר הזה אני מכניס לעוד מוקס 2 ל-1, ולא אני מכניס את הכתובת MSB, את ה-S2, והמוצא הוא F, שזה המוצא של כל המעגל. עכשיו, מה קורה פה? איך זה עובד? אז איך המעגל עובד? בואו נראה את טבלת האמת. אז נרשום שנייה את טבלת האמת. בסדר? רשמתי את טבלת האמת, ועוד שנייה נסביר, אני רושם, עוד רגע נסביר מה קורה כאן. זוהי טבלת האמת, שימו לב, של מוקס 4 ל-1. איך זה עובד? אז תראו, אם S2, שהוא הבורר של המוקס האחרון לפני F, הוא על 0, כן? זה אומר שרק J0 הוא זה שישפיע. זה מה שמסומן בכתום. ואם S2 שווה ל-1, זה אומר שרק J1 ישפיע. עכשיו, אם J0 משפיע, S1 קובע אם זה יהיה I0 או I1. ואם J1 משפיע, אז S1 קובע אם זה יהיה I2 או I3. אנחנו עושים ממש היררכיה, ומחלקים את טבלת האמת לממש כמו עץ בינארי כזה. ככה המעגל הזה עובד, זה הקונספט. עכשיו, ניתן להמשיך ולבנות כך מוקסים גדולים יותר. כן, יותר ויותר. לדוגמה, בואו נראה איך אני בונה מוקס של 8 על 1. אני לוקח את המוקס 4 על 1 שכבר בניתי, אני מעתיק אותו עוד פעם למטה, פעם בעליון הכניסות יהיו I0, I1, I2, I3, בתחתון הכניסות יהיו I4, I5, I6, I7. את המוצאים של שני הרכיבים הכחולים האלה אני מכניס לעוד מוקס של 2 על 1, שלא אני מכניס את S3, שעכשיו נוסף לי כי
המוקס שלי כרגע הוא 8 על 1. אני מזכיר, במוקס של 8 על 1 יש לנו 3 כתובות, נכון? יש את S3 שזה ה-MSB, את S2 ואת S1. אז את S2 ואת S1 אני משאיר אותו דבר, אני מחבר אותם גם למוקס 4 על 1 שבניתי העליון, בניתי אותו על ידי מוקסים של 2 על 1, וגם על המוקס 4 על 1 שבניתי בפנים על ידי 2 על 1 התחתון, זה אותם S2 ו-S1. הכניסות זה I0, I1, I2, I3, I4, I5, I6, I7, כן? קודם כל 4 לעליון ו4 לחלק התחתון הכחולים, ואת ה-S3 שנוספה לי אני מוסיף למוקס 2 על 1 האחרון. ועכשיו, איך תראה טבלת האמת? אז בואו נצייר אותה שנייה. יש לנו עכשיו בטבלת האמת 8 שורות. וכאן שימו לב, אז קודם כל, עכשיו S3, שזה המוקס 2 על 1 הכי ימני, שהכי קרוב למוצא, הוא מחלק את כל המעגל הזה להאם אני לוקח את K0, זאת אומרת, האם אני לוקח איזשהו משהו, איזשהו input, איזשהו I, שמחובר למוקס העליון, או אם הוא 0 זה מה שיקרה, או אם S3 שווה ל-1, אז זה אומר שאני לוקח איזשהו I, שהוא I4, I5, I6 או I7, איזשהו I שהוא עובר, מגיע אליי דרך K1. כן, אז S3 מפצל את הטבלת אמת לחצי עליון וחצי תחתון. עכשיו, מה קורה עם S2? אז S2 מפצל כל חצי כזה, כן? כל חצי, S2 מפצל גם לחצי עליון וחצי תחתון. אז אם אנחנו נמצאים עכשיו בחצי העליון, S2 יחליט האם אני מקבל את J0 או את J1. בחצי התחתון הוא יחליט אם מקבל את J2 או J3. ואז אנחנו מגיעים ל-S1 שהוא ממש נותן לי את הביטויים עצמם. זה נורא דומה למוקס 4 על 1, הרכיב הכחול שראינו, פשוט עכשיו זה קורה עם עוד רמה. וככה יצרנו מוקס 8 על 1, על ידי שימוש במוקסים של 2 על 1 בלבד. בסדר? וככה אפשר כמובן להרחיב ולהרחיב את זה, ושימו לב שזה יראה כמו עץ בינארי כזה, כן? זה לא שערים לוגיים, אבל זה עדיין עץ בינארי. יש לנו ממש חלחול כזה של מוקסים, כמו בצורה של עץ, תמיד מכל מוקס תצא יציאה אחת, ואנחנו כל פעם עושים את זה ממש כמו עץ בינארי שראינו עם השערים פעם קודמת. עכשיו, את נוסחת ההשעיה ראינו, שזה TP כפול לוג, במקרה הזה, בבסיס 2 של 2 בחזקת n, שזה יהיה שווה ל-n כפול TP, זאת הנוסחה, ו-TP כאן זה השעיה של מוקס 2 ל-1, 2 על 1 בודד. זה אומר שאנחנו יודעים לחשב את ההשעיה של מימוש רקורסיבי כזה. אנחנו פשוט לוקחים את n, שזה מספר כניסות הכתובות של המוקס שלנו, כפול TP, שזה השעיה של מוקס 2 על 1. אוקיי, ועכשיו ראינו איך מממשים את המוקס גדול כרצוננו בצורה רקורסיבית. אנחנו יכולים לדעת איך לבנות מוקס או ישירות, שאז ההשעיה שלנו היא מאוד קטנה, תמיד תהיה לכל היותר 3 רמות כולל ענות, אבל על חשבון זה שנצטרך שער מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד כבד פיזית לבנות אותו, כי יהיה לו פן אין מאוד גדול, או שנשתמש בשערים עם פן אין של 2 בלבד, על ידי שיטה רקורסיבית כזאת, אבל לצערנו זה יגרום להשעיה ללכת ולגדול, בצורה דומה למה שראינו בחסמי השעיות בפעם הקודמת, בהרצאה הקודמת. בואו נמשיך. דבר האחרון שאמרתי בשקף ההתחלתי היום, זה שאפשר להשתמש במרבב כמעגל צירופי או כמו מעבד לעניים. עכשיו נראה איך עושים את זה. כן? אם יש לי מרבב, אני נגיד שצריכים גם 0 ו-1, אני חייב שתהיה לי גם גישה ל-0 ו-1. אם יש לי גישה למרבב ואני יכול להכניס לו 0 ו-1 לכניסות מסוימות, זאת מערכת פעולות שלמה. מערכת פעולות שלמה, ראינו כבר שאפשר לעשות איתה כל דבר. NAND זה מערכת פעולות שלמה, NOR זה מערכת פעולות שלמה, ו-AND עם NOT ו-OR, אז NOT ו-OR, או NOT ו-AND זאת גם מערכת פעולות שלמה. בואו נראה איך מתכננים בעזרת מוקס מעגל. עכשיו, יש כמה אופציות, אני יכול להשתמש במוקסים גדולים יותר, ואז התכנון יהיה פשוט יותר, ואפשר להשתמש במוקסים קטנים יותר, אבל הפשוט תהיה יותר ויותר, המימוש, יהיה יותר ויותר
מתוחכם, ואני אצטרך להשתמש גם בשערים לוגיים נוספים. אז אנחנו נראה עכשיו 3 שיטות. השיטה הראשונה שנראה זה איך אני יכול להשתמש עבור פונקציה של 4 נעלמים, כן? יש לי כאן f עבור 4 נעלמים, x3, x2, x1, x0, נתונים לי המינטרמים 0, 1, 3, 6, 7, 8, 11, 12, 14. אני אממש את הפונקציה הזאת פעם אחת על ידי מוקס 16 על 1 עם 0 ו-1, כי אני חייב אותם. פעם נוספת נממש את זה על ידי מוקס 8 על 1 עם 0 ו-1 ומהפך, ואחרי זה על מוקס עוד יותר קטן 4 עם 1 פלוס 0, 1 ושערים לוגיים עם פנין של 2 לכל היותר. אז בואו נתחיל. מוקס 16 על 1. מימוש פונקציה בוליאנית בעלת 4 משתנים על ידי מוקס 16 על 1 ו-0 ו-1. אז קודם כל בואו נרשום את הפונקציה, זאת אותה פונקציה שראינו עכשיו במצגת, ונמלא טבלת אמת לצורך ההסבר. בהמשך נראה שאין ממש צורך למלא טבלת אמת במקרה הזה. כן, אני ממלא טבלת אמת עבור פונקציה. כן, יש לי 16 שורות, אני ממלא את כל המספרים, ואת כל המינטרמים שמופיעים אני שם 1 וכל השאר 0, וזאת טבלת האמת שלי. עכשיו אני לוקח טבלת האמת הזאת ונראה איך משתמשים בה. אז בשביל זה קודם כל אני אצייר מוקס של 16 על 1. אז אני מצייר את המוקס. יש לי 4 כניסות כתובות שהן יהיו המשתנים של הפונקציה, ו-16 כניסות של דאטה, שזה i0 עד i15. והפואנטה היא שאני עבור כל כניסה i פשוט לוקח את הערך של f הרלוונטי. עכשיו למה זה עובד? כי תחשבו על זה. ראינו כבר שבמקרה הזה x3, x2, x1 ו-x0 שהם s3, s2, s1 ו-s0, הכתובות משמשים כמו מינטרמים, כן? אז אם הכתובת היא כזאת, שלדוגמה x3, x2, x1 ו-x0 הם מממשים את המינטרם m0, אז אני צריך לקחת את f של השורה ה-0 בטבלת האמת. ואם אני מכניס את f של השורה ה-0 בטבלת האמת ל-i0, במקרה הזה זה 1, אז זה בדיוק מה שיקרה. בסדר? או דוגמה אחרת, אם נגיד x3, x2, x1, x0 יממשו את המינטרם של, לא יודע מה, 9, כן? אם יהיו 1, 0, 0, 1, שזה המינטרם של 9, אני מצפה ש-f שנמצאת בשורה התשיעית בטבלת האמת, כן, תחת 9, זו השורה העשירית, כי אנחנו מתחילים 0, אבל עבור מספר 9 בטבלת האמת, היא תהיה f. ובאמת, אם אני מחבר את מה שנמצא תחת המינטרם של 9, שזה 0, ל-i9, אז במקרה הזה, ש-x3, x2, x1, x0 הם 1, 0, 0, 1, אני אקבל בדיוק את i9, שזה ה-f שנמצאת בשורה של מינטרם 9. ולכן זה עובד. אוקיי, סיימנו עם מוקס 16 על 1, זה מעניין, נכון? בואו נמשיך. עכשיו בואו נראה איך עושים את זה עם מוקס 8 על 1 ומהפך. וכמובן גם 0 ו-1. אוקיי, אז הפעם אנחנו רואים מימוש פונקציה בוליאנית בעלת 4 משתנים על ידי מוקס 8 על 1, 0, 1 ומהפך. והפעם קודם כל בואו נצייר את מפת קרנו, בנוסף לטבלת אמת. אז אני לוקח את הטבלת אמת שיש לי, מצייר ממנה את מפת קרנו. ונחלק לקבוצות את המפה, כך שנקבל משתנה חופשי. אני בוחר עכשיו, נבחר את x0, אפשר לבחור כל משתנה, או בין x0 ל-x4, כרגע אני בוחר את x0 רק לשם נוחות, אנחנו נראה בהמשך שזה לא כל כך משנה, תמיד נבחר משתנה אחד חופשי. עכשיו, כשאני בוחר את x0 בתור משתנה חופשי, אני מצייר את הקבוצות ככה שבכל קבוצה אין תלות ב-x0. אלו בעצם הליטרלים שהייתי בוחר אם x0 היה נעלם מהם, כן? וסימנתי אותם a עד h לפי נוחות, לפי הסדר העולה של המינטרמים, כן? בקבוצה a יש 0 ו-1, המינטרמים בקבוצה b 2 ו-3, אבל אפשר לבחור כל סדר אחר, זה לא כל כך משנה. עשיתי את זה לשם נוחות, כן? אז בקבוצה C זה 4, 5, D 6, 7, וכן על ה-E 8, 9, F 10, 11, ונמשיך.
כעת נכתוב את הביטוי של כל קבוצה, כאשר נתייחס אל x0 על פי המפה עצמה. כן, אז אני מסמן a עד h, ונראה שנייה את הביטוי הראשון. אז שימו לב מה קורה. בביטוי הראשון שלי, אני מקבל את x3 גג, x2 גג, x1 גג, כפול סוגריים, x0 גג ועוד x0, סגור סוגריים. עכשיו, אני מקבל את הביטוי הזה ככה, בגלל שבחרתי את הקבוצה בצורה כזאת, שהקבוצה כוללת גם את x0 וגם את x0 גג. בקבוצה A, בגלל שמופיע 1 במפה, כן? גם במיקום של x0 וגם במיקום של x0 גג, אז אני רושם גם את x0 ועוד גם את x0 גג. בסדר? בתוך הסוגריים, וזה שווה ל1. זה הגיוני, כי אם הייתי בוחר את הקבוצה הזאת מראש, הייתי פשוט מקבל את x3 גג, x2 גג, x1 גג. עשיתי את ההפרדה הקצת מאולצת הזאת במקרה הזה, בגלל ששימו לב לנקודה המעניינת, x3 גג, x2 גג ו-x1 גג הם ה-m0, המין טרם 0, אם היו לי רק 3 נעלמים. אם הנעלמים שלי הם היו x3, x2 ו-x1. במקרה הזה הייתי מקבל את m0, אז עכשיו יש לי את m0 כפול 1, שה-1 הוא x0 גג ועוד x0. בואו נמשיך לעשות את זה לשאר הדברים, בסדר? אז b הוא הופך להיות m1 כפול x0, c m2 כפול 0, d m3 כפול 1, e m4 כפול x גג, f m5 כפול x0, g m6 כפול x0 גג, ו-h m7 כפול x0 גג, כאשר בכל אחת מהקבוצות שלי a, b, c, d, e, f, g ו-h, אני תמיד אקבל את המין טרם הרלוונטי עבור המקרה שבו יש לי רק את המשתנים x3, x2 ו-x1, ו-x0, כן, או שהוא יהיה תמיד 0, או שהוא יהיה תמיד 1 בתוך הקבוצה, ואז זה פשוט יהיה להכפיל את המין טרם של x3, x2, x1 ב-1, או שהוא יהיה רק 1 במקום 1 בתוך הקבוצה, יש הרי בכל קבוצה 2 מקומות, אם הוא יהיה 1 במקום שיגרום לו להיות x0, אז נרשום אותו בתור x0, ואם הוא יהיה 1 במקום שיגרום לו להירשם בתור x0 גג, נרשום אותו בתור x0 גג. אפשר גם לעשות את זה, ממש לרשום את כל האימפליקנטים עבור כל אחד מהטבלאות, כל אחד מהמשבצות במפת קרנו, ואז פשוט לאחד ביחד את קבוצה A, את קבוצה B, את קבוצה C, קבוצה D, G, H, E ו-F, פשוט על ידי סכום, נקבל בדיוק את אותו דבר, וזה מה שיש לנו כאן. עכשיו, למה עשינו את כל הכאב ראש הזה? כי עכשיו אנחנו יכולים לייצג את כל המפה הזאת על ידי שלושה משתנים, זאת אומרת 3 כתובות, נכון? יש לנו את x1, x2 ו-x3. זה בדיוק מה שנעשה בשביל להשתמש במולטיפלקסר 8 על 1. אז אני לוקח את x3, את x2 ואת x1 והופך אותם לכתובות שלי, והכניסות יהיו מה שסימנו עכשיו בוורוד. כן? אם אני רוצה ש-m0, לא אם אני רוצה, כן? אם הכתובות שלי s1, s2, s3, שזה x1, x2, x3, גוררות את זה ש-m0 הוא מה שנבחר, אז אנחנו צריכים שזה i0 יהיה 1. ואם אנחנו צריכים ש-x0 הוא מה שיבחר, אז יהיה לנו את x0, או את 0, או את x0 גג. זאת אומרת, ממפת קרנו אנחנו יצרנו ביטויים שכוללים את המין טרמים עבור x3, x2, x1, מ4 משתנים ירדנו למין טרמים של 3 משתנים, והמשתנה הרביעי שבמקרה הזה בחרנו את x0 הוא משתנה חופשי, הוא יכול להיות או x0 או 0, או 1 או x0 גג, כמובן שזה תלוי ב-f שלנו. ואז אנחנו לוקחים את המולטיפלקסר שהכתובות שלו, מספר הכתובות שלו הן במקרה הזה רק 3 נעלמים במקום 4 נעלמים. ואת הנעלם הרביעי שאנחנו לא יכולים להכניס לכתובות, אנחנו מממשים בעזרתו את הכניסות i0 עד i7, במקרה הזה, כן, את הכניסות i0, i1, i2, i3, i4, i5, i6, i7, בהתאם למפת קרנו,
בשביל לוודא שהפונקציה שלנו, f, תיתן לנו את הערכים הנכונים. וזה הרעיון. אנחנו על ידי שימוש לא רק ב-0 ו-1, אלא 0 ו-1 ומשתנה אחד מתוך ארבעת המשתנים, שהמשתנה תמיד יכול להופיע או בתור המשתנה עצמו, במקרה הזה x0, או בתור משתנה ההופכי, שזה x0 גג, אנחנו יכולים לייצר את כל הביטויים שאנחנו צריכים עבור כל משבצת במפת קרנו. ועשינו את זה לידי פיצול של 3 משתנים שהם יהיו כתובות, והמשתנה הרביעי שהוא יתווסף בתור ה-i שלנו. וככה המולטיפלקסר שהרי לוקח את הכתובות ומכפיל אותם ב-i, מייצר עבורנו את כל הביטויים שאנחנו צריכים. עכשיו, אפשר לבחור איזה משתנה שנרצה. כן? בדוגמה בחרנו את x0 כמשתנה החופשי, אבל כל בחירה אחרת לגיטימית. פשוט, הקבוצות במפת קרנות תיראינה אחרת. כאן יש לנו דוגמה של הקבוצות של אם היינו בוחרים את x1 או את x2 או את x3 בתור המשתנים החופשיים. אוקיי, יופי, סיימנו את מוקס 8 על 1. עכשיו בואו נראה איך עושים את זה עם מוקס 4 על 1, עם 0, 1 ושערים לוגיים עם פי של 2 לכל היותר. אוקיי, אז מימוש פונקציה בוליאנית בעלת 4 משתנים, הפעם על ידי מוקס 4 על 1, עם 0, 1 ושערים לוגיים שעם פן קטן לא שווה ל-2. נתחיל עוד פעם במפת קרנו, אני רושם פה את מפת קרנו, בסדר? זו אותה מפה מהפעם הקודמת, פשוט העתקתי את עוד פעם. כעת נמצא קבוצות עבור 2 משתנים קבועים כרצוננו, ואז יהיו לנו 2 משתנים חופשיים. אני מזכיר לכם שפעם קודמת היו לנו קבוצות של 2 משבצות בטבלת קרנו עבור משתנה אחד. הפעם יש לנו 2 משתנים חופשיים, אז יהיו לנו קבוצות של 4 משבצות. בסדר? אז אני בוחר את הקבוצות שלי, נראה אחרי זה את כל האופציות של הבחירה. כרגע בחרתי את A, B, C ו-D ככה. ואז, כמו פעם קודמת, נרשום את הביטויים. אז נרשום את מה שקבוע בכל קבוצה, שהפעם מה שקבוע זה x3 ו-x2, שזה יהיו המין טרמים, כן, עבור x3 ו-x2, כאילו הם היו המשתנים היחידים שלי. ואת x1 ו-x0 נרשום ממש, כן? אז לדוגמה בביטוי הזה אני מקבל את x3 גג, x2 גג, כפול x0 ועוד x1. בסדר? כאשר x3 גג, x2 גג, זה המין טרם m0 עבור x3 x2. אגב, יש פה איזשהו משחק, צריכים אולי לעשות לפעמים זהויות בוליאניות, כמו משפט הבליעה שעשיתי כאן. בצורה דומה אני עושה את B, את C ואת D, כן? יהיו לנו כל מיני סוגים של שערים. אני יכול כל שער לוגי של 2 משתנים לקבל כאן. קיבלתי כאן XNOR, שזה נוט של XOR לדוגמה. כן, אין מגבלה. אבל מותר לי, אמרו לי שמותר לי כל שער לוגי עם פן של 2. שימו לב שקיבלנו כאן, עכשיו, 4 קבוצות. בכל קבוצה יש לנו ייצוג של המין טרם עבור x3 ו-x2. אוקיי. לכן אני יכול לקחת את x3 ו-x2 האלה, ולהכניס אותם בתור כתובות למוקס של 4 על 1. וב-i0, i1, i2 ו-i3 של אותם מוקסים, אני פשוט אכניס את הרכיבים, כן, או את האיברים, או את המכפלות שקיבלתי, עבור הקבוצות שלי. לדוגמה, עבור i0 אני אקבל את x0 ועוד x1 גג. או עבור i2 אני אקבל את x1 XOR x0, סליחה, XNOR x0. עכשיו, הדבר האחרון שאני רוצה עוד להגיד כאן זה שבחרנו את הקבוצות A, B, C ו-D ככה, אבל יש הרבה אופציות, בעצם יש 6 אופציות, אני צריך לבחור קבוצות של 4, כן? אלה כל האופציות, במקרה הזה בחרנו את האופציה האחרונה. אבל כל אופציה תהיה בסדר, פשוט המין טרמים שנמצא יהיו עבור איזושהי קומבינציה של 2 x'ים, נגיד x3 עם x1 או x2 עם x1, כל קומבינציה של 2 x'ים. יופי, גם את זה סיימנו. אז בואו נעשה שנייה סיכום. ראינו מרבב, וראינו שביחד עם 0 ו-1 הוא מערכת פעולות שלמה. עכשיו, בעזרת מערכת פעולות שלמה אני יכול לממש איזה מעגל שאני רוצה. ראינו שאפשר גם לשחק עם הגדלים של
המולטיפלקסרים המרבבים, ועל אז אני אצטרך עוד ועוד שערים לוגיים. אז אפשר לסכם את זה ככה. כאשר נתון ביטוי בוליאני בעל n משתנים, כן? אני אוכל ליישם אותו, זאת אומרת לממש אותו, או בצורה מיידית, ללא שערים לוגיים, אלא רק עם 0 ו-1 ומרבב מוקס מסוג מוקס 2 בחזקת n על 1, שה-n זה אותם n משתנים של הפונקציה. זאת הדוגמה שלו, הנה 16 על 1. כן, כי היו לנו 4 משתנים, 2 בחזקת 4 זה 16. אני אוכל גם לעשות את זה על ידי מרבב 2 בחזקת n מינוס 1, שזה היה במקרה שלנו ה-8 על 1, ורק מהפכים. אני אוכל לעשות את זה על ידי מרבב 2 בחזקת n מינוס 2, כן, שבמקרה שלנו זה 4 על 1, ושערים לוגיים עם פן n שווה ל-2 לכל היותר, וככה אני יכול להמשיך הלאה והלאה. אני יכול לעשות את זה עם 2 בחזקת n מינוס 3 ופן n 3, 4, 5, 6, וככה זה ממשיך הלאה והלאה. בשלב מסוים זה כבר לא נעשה משתלם, כן? כי אז פשוט כבר בוא נממש את הפונקציה as is וזהו. פשוט הרבה פעמים כשיש לי כבר איזשהו מוקס במערכת שאני לא צריך אותו, לא תמיד משתמש בו, אני יכול לקחת אותו ולהתחיל לעשות איתו איזשהו משהו יותר מתוחכם ולממש איזושהי פונקציה שאחרת הייתי צריך מראש לתכנן את המעגל ככה שיהיו לי עוד שערים לוגיים. אבל אם מראש אני כבר צריך לתכנן שיהיו לי עוד שערים לוגיים, לפעמים זה לא תמיד משתלם. לפעמים זה עוזר קצת. זה בגדול הסיכום. אוקיי, יופי. אז סיימנו עם המוקסים. רק הדבר האחרון, לפני שנסיים להיום, זה מה הרכיב ההופכי למוקס. כן, מוקס לוקח, אינפורמציה, אינפוטים, ולפי כתובות מוציא אותם, או בורר אותם ל-F. אבל יכול להיות שיש צורך גם ברכיב הפוך, נכון? רכיב שלוקח איזשהו אינפוט, F, ומחליט לאיזה מהאוטפוטים הוא יתחבר. ושאר האוטפוטים מגדירים שהם יהיו או 0 או 1, כן, אפשר להגדיר את זה. האוטפוט שהוא לא מחובר. אז לרכיב כזה קוראים dmux. הרכיב נראה ככה, הוא די פשוט, כן, אותן כתובות פשוט מחליטות איזה שער לא ייתן 0, אלא יהיה מחובר או יהיה מושפע מה-F. אבל אנחנו לא ניכנס לעומק איך בונים את זה, בגלל שבשבוע הבא אנחנו נראה מודול חדש שנקרא דיקודר. לדיקודר יש הרבה תפקידים אחרים, אבל חלק ממה שהדיקודר יכול לעשות זה לשמש כדימוקס בצורה כמעט מיידית. אז אנחנו תדעו שדימוקס קיים, אבל אנחנו נראה איך דיקודר משמש כדימוקס, שזה מה שאנחנו איתו נתחיל בדיקודר בפעם הבאה. אז עד אז, תודה רבה. סיימנו את חלק ב' של השבוע. תודה, ונתראה.